שלום לכולם וערב טוב. אנחנו נתחיל. למי שלא מכיר אותי, שמי אהרון רז. אני מנהל את Matrix Defense, חתימת הביטחון של Matrix. מרגש לראות כמה חברים וחברות איתנו כאן בערב העצוב הזה. חשוב לנו לשמור על קשר אישי ואנושי עד כמה שאפשר בתוך תקופה מבלבלת כזו. לכן החלטנו לארגן את השיחה הזו הערב. Matrix Defense עוסקת בייעוץ, פיתוח וניהול בעולם הטכנו-מבצעי, הנדסה, סייבר, בינה מלאכותית ועוד כל מיני כללות שעליהם לא נדבר הערב. אנחנו במטריקס עוסקים המון במאמץ הלאומי במאבק בקורונה, שותפים בפיתוח אפליקציית המגן, מערכות לניהול משאבים בבתי חולים, מייבאים ציוד מגן, עזרה בהתאמה לתו הסגול, עוד כל מיני דברים. אני מאוד שמח על הצטרפותו של ניצן אלינו. ניצן, אלוף במילואים, שירת כפרויקטור למאבק באיום האיראני, כראש אגף המבצעים, מפקד פיקוד מרכז, מפקד אוגדת איו"ש ומפקד סיירת מטכ"ל. ניצן הצטרף אלינו לאחרונה כיושב ראש של Matrix Defense, וסמנכ"ל אסטרטגיה במטריקס, במטרה לפתח את עסקנו בארץ ובעולם בראייה רחבה. אני בטוח שביחד נצליח לעשות דברים מדהימים. לפני שנעבור לניצן, אני רוצה להגיד לכם תודה שהצטרפתם אלינו, ולשלוח את תנחומינו למשפחות הנופלים. אני מאחל לכולנו שניפגש מאוד בקרוב לקפה או לוויסקי, מי שמעדיף, אמיתי אבל, בזום זה קצת פחות טעים. ניצן. אהרון, ושלום לכולם. בעצם הגיבורים של הסיפור שאני הולך לעבור איתכם עליו, לספר לכם עליו, זה נחשון וקסמן וניר פורז, שני חללי צהל, שאחד מהם, נחשון, נחטף באוקטובר 94, הוחזק בידי החמאס במשך כשבוע, ונהרג בסופו של דבר על ידי המחבלים בניסיון החילוץ שלו. וניר, שאתם רואים את התמונה שלו מצד שמאל, היה מפקד צוות ביחידה, שנהרג פחות ממטר מנחשון, הוא ניסה לחלץ אותו, רץ פשוט מול אש המחבלים, וגם נהרג תוך כדי הניסיון הזה. אני חושב שהנסיבות לא היו מפגישות, נסיבות אחרות לא היו מפגישות את ניר ואת נחשון, שבאמת גדלו במקומות שונים, ברקע שונה, למרות שיש להם בדיעבד כמה תכונות דומות של נתינה, אפילו ההנצחה של שניהם היא ככה הנצחה של נתינה. אז הסיפור הוא קודם כל הסיפור שלהם. אני אספר את זה מנקודת המבט הסובייקטיבית שלי. אני באותם ימים הייתי מפקד פלגה יהודית, מפקד פלגת הלוחמים הבוגרים ביחידה. והייתי מפקד של אחד הכוחות שהשתתף במבצע הזה. הזיכרונות שלי הם זיכרונות די סובייקטיביים ממה שקרה שם, לא עשיתי איזה מחקר מעמיק, אבל וגם לא עשיתי ולא העברתי איזה מורשת קרב כזה במשך הרבה מאוד שנים, אולי פעמיים שלוש באיזה ימי זיכרון לניר ולנחשון. זהו, אז אני מתחיל מכאן. הרקע הוא באמת שנת 1994, בתקופה שלפני זה היו מספר חטיפות של חמאס, בעיקר בשילי האינטיפאדה הראשונה, חטיפה של אילן סעדון ושל סספורטס, בדיעבד אנחנו יודעים שזה גם ממש אותה תשתית חמאס ביצע גם את החטיפה של נחשון וקסמן. הימים הם הימים של אחרי אוסלו, הרבה מאוד פיגועים של חמאס, מאבק בינו לבין הרשות הפלסטינית שמנסה להתמקם, וזה הרקע, וזה גם מה שבעצם מתרחש. ביום ראשון, נחשון וקסמן נוסע לצבא, הוא היה חייל בעורב גולני, נוסע בבוקר לדרך איזה בית של ידידה שלו, במטרה להגיע לצבא, ובצומת הטייסים, בני עטרות, בעצם מעולה על טרמפ עם ארבעה אנשים שנראים לו, ארבעה אנשים בעלי חזות דתית, עם מוזיקה חסידית ברדיו, ומשם בעצם הוא נחטף, לא שומעים ממנו, עד למחרת, שבשעות הצהריים של יום שני, מועברת קלטת לרויטרס בעזה, קלטת שבה בעצם נחשון שאנחנו רואים פה יושב,
ומעליו את אחד המחבלים, מחזיק בתעודת זהות ביד אחת, מחזיק ב-M16 של נחשון ביד השנייה, ובעצם נחשון מקריא מה שהם מחייבים אותו להקריא, שהוא נכתב, שהוא מוחזק בידי חמאס, שהוא יוצא להורג, אם לא ישוחררו כ-200 מחבלים, כולל שייח יסין, עד יום שישי בשעה 8 בערב. זה בעצם משנה פאזה, ואם לפני זה קצת במהלך יום ראשון, חברים שלו דאגו לו, המשפחה, התחילו ככה איזה חיפושים התנדבותיים, אז פה אין שום ספק שהוא נחטף. עצם זה שהקלטת הועברה לרויטרס בעזה, אז גם מכווין את כל מאמצי החיפוש והמודיעין לרצועת עזה, וגם מרבית היחידה, סיירת מטכ"ל, יורדים לעזה באותו זמן, ובעצם מתחיל מאמץ מודיעיני בהובלה של שירות ביטחון כללי, שמרוכז קודם כל ברצועה. אני והכוח שהיה תחת פיקודי באותו זמן, אנחנו התכוננו לאיזשהו מבצע אחר בצפון, בסוריה, ובעצם לא השתתפנו במאמץ הזה, המשכנו, היינו זמן קצר לפני המבצע, והלכנו לצאת לאיזשהו מודל מבצעי ביום רביעי, והמשכנו בעצם באימונים, כשהיחידה עצמה, או מרבית היחידה, עם מפקד היחידה, עם הקמן שלה, כולם נמצאים באזור הרצועה וברצועה. אני יוצא יחד עם שני צוותים של היחידה למודל הזה ביום רביעי, חוזרים למעשה בשישי לפנות בוקר חזרה ליחידה, מתארגנים קצת ונכנסים לתחקיר בשישי בבוקר, ושם תופסת אותי הידיעה שבעצם כנראה נחשון נמצא חטוף ומוחזק ביהודה ושומרון. זה משנה כמובן את כל התמונה, היחידה עדיין בעזה ומתחל אדמי להתארגן לעלות לכיוון היוש, בדיעבד אני יודע ש גדעון עזרא, שהיה אז ראש מרחב 290, מרחב אגדה וירושלים, ממשיך כל הזמן במאמצים מתוך הנחה שהוא הניח שהחטיפה בוצעה ליהודה ושומרון, ואחרי באמת כמה ימים הם מצליחים דרך סוכנות להשכרת רכב באזור מזרח ירושלים, לזהות קשר לחוטפים האלה, מגיעים לאותו סייען ששכר עבור החוליה את הרכב, בדיעבד גם אנחנו יודעים שהוא זה שהסיע את הקלטת לעזה, העביר אותה שם לגורם אחר בחמאס שמסר אותה לרויטרס בעזה, אבל חקירה שלו מצביעה בסוף על איתור של מבנה בכפר ביר נבאלה, שנמצא צפונית לירושלים, מסומן פה בחץ, ולא רחוק מהבית של נחשון, שמתגורר בשכונת רמות גם הוא בצפון ירושלים. הצוותים שיחד איתי, אנחנו עולים למחנה אופר, זה לפני 25 שנה, אז כביש 443 עוד לא נסלל, השטח קצת נראה שונה ממה שהוא פה בתמונה, אבל בסך הכל אנחנו מגיעים לשם לפני הצהריים למחנה אופר, לאט לאט מטפטפת גם שאר הכוחות של היחידה ויחידות אחרות, אבל בסך הכל הניסיון הוא לעשות מה שנקרא היערכות שקטה ככל האפשר. במהלך כל השבוע הזה חמאס הצליח להטעות אותנו ולהכווין את כל המאמצים לעזה, אנחנו מנסים עכשיו לשמר אצלו את ההבנה שאנחנו לא יודעים שהאירוע בעצם והחטיפה בוצעה לאיוש, מנסים לשמר הערכות כמה שיותר שקטה ובפרופיל נמוך במחנה אופר, זה לא פשוט, כי בסוף מדובר על כוחות משמעותיים שמגיעים, אבל מנסים שהכל יהיה בפרופיל נמוך, זה שזה יום שישי בצהריים, ובסך הכל יחסית שקט, זה כבר קצת עוזר לנו בהיבט הזה. מגיעים עוד מפקדים, שאול מופז שהיה, זה אלוף שאול מופז בזמנו היה מפקד יהודה ושומרון, אחר כך מגיע גם אילן בירן, אלוף הפיקוד, מגיעים מפקדי השבק מהמרחב ומהמטה, מגיעות היחידות, גם סיירת מטכ"ל שמגיעה ונערכת שם, וגם הימ"מ שעושים היערכות מקבילה בעצם,
ועכשיו מתחיל תהליך של נוהל קרב חפוז, שכולל איסוף מודיעין, שכולל התחלה של תכנון, צריך לתכנן צירי נסיעה, צריך להמשיך ולאסוף מודיעין, אז אלינו איזושהי תצפית שרואה את המרחב כולו, עושים איזשהם סיורים לבדוק צירים, סיורים מסוערבים לבדוק צירים, יוצא איזשהו סיור שגם חולף רגעית ליד הבית להתרשם ממנו ומביא גם כמה תמונות, במקביל צריך לתכנן את צירי הנסיעה, צריך לתכנן את נקודת הפריקה, צריך לתכנן צירי התגנבות בכפר עצמו, וכמובן לב העניין זה ההשתלטות עצמה על המבנה, תחת עקרונות של אירוע כזה, שהוא קודם כל לגע בהפתעה, פה גם ברור לנו שהשעון מתקתק, שאנחנו זוכרים היטב שניתן אולטימטום ליום שישי בשעה 8 בערב, מטבע הדברים שמתקרב מועד האולטימטום, אז גם הדריכות של המחבלים צפויה לעלות, ולכן אנחנו קובעים שאנחנו צריכים להיות בפתחי המבנה, לא יאוחר משעה 7 בערב, מה שלא משאיר הרבה זמן, זה גם סתיו, ולא כל כך החושך מתחיל בשעה יחסית מאוחרת עדיין, ובעצם כל לוח הזמנים הזה הוא יחסית לחוץ וצפוף, עם הרבה מאוד צורך להשלים תמונת מודיעין. מדי פעם מגיע איזשהו שבב מודיעין מהמשך החקירה של אותו סייען, וכמובן מעבודת שטח שנעשה, התצעות שיוצאות, סרטוטים של המבנה בתלת מימד שיוצאים, אנחנו ככה במקביל עושים את תהליכי התכנון וההתארגנות למבצע. הרעיון היה כאן להתארגן בשלושה כוחות, כוח אחד שיגיע לפתח הראשי, זו תמונה של הבית, מדובר בבית בוקומתי, בפעתי ביר נבאלה, לא באזור מאוד צפוף, בתים כאלה במין מרחב כפרי כזה, אבל בסך הכל בתוך שטח בנוי, הבית עצמו הוא בית שבנוי משני קומות, רואים פה איזה חדר מדרגות כזה שבולט, ויש לו גם חדרון מדרגות על הגג, הבנו שנחשון מוחזק בקומה השנייה, זה בעצם הקומה שרואים אותה פה, כשאנחנו מתכננים להגיע עם מספר כוחות, ולהגיע לשלושה פתחים, פתח בחזית של חדר המדרגות הזה שנראה כאן, פתח מצד ימין של המבנה שרואים כאן, שמוביל למרפסת שעולה, שנכנסת ישירות לקומה השנייה, וכוח בפיקודי שמתוכנן לעלות על הגג, להיכנס לתוך חדר המדרגות הזה ולרדת בעצם קומה אחת לקומה השנייה, לתוך הקומה שבה נמצא נמצא נחשון יחד עם חוטפיו. לקראת שעה 6 או משהו כזה, אנחנו ככה מתארגנים, נותנים תדריך מהיר מאוד לקוחות. הרעיון הזה של לייצר הפתעה ולהגיע ממספר כיוונים, יש לו גם לא מעט חסרונות בסיכונים של הכוח בירי דוץ, בדברים אחרים, דברים שהם בעצם בילט אין בתוך תכנון כזה, אבל זה סיכונים שנכון לקחת, גם כדי לייצר יתירות וגיבוי בין לקוחות, וגם כדי להצליח להגיע מהר ככל האפשר. די ברור שבמצב כזה שיש חטוף אחד עם מספר חוטפים, כנראה אנחנו יודעים שהם חמושים במספר כלי נשק, לכל הפחות עם 16 של נחשון, אנחנו יודעים שהיה להם אקדחים במהלך החטיפה, גם רואים בקלטת עוד אקדח, יודעים שיש להם לפחות עוד נשק ארוך או שניים, ובעצם היתרון היחיד שיכול להיות לנו, או הסיכוי היחיד להגיע לנחשון חי, זה באמת להצליח להפתיע אותם, לסמוך על זה שבפריצה עצמה הם יהיו רגע כמה שניות בהלם מעצם ההפתעה, ונצליח להגיע אל נחשון לפני שהם מגיעים אליו ופוגעים בו. זו התוכנית, ובעצם אנחנו יוצאים במספר כלי רכב מסוערבים, כשאנחנו מחזיקים עוד כוח אחד, ככוח התערבות וגיבוי רחוב, כוח הזה יחד עם, אני חושב שאתם מכירים את האנשים, חלק מהדמויות שם, זה היה שם בכוח הגיבוי הזה הרצי הלוי וליאור קרמלי, שהיו
מפלגי אימונים שבדיוק הרצי סיים תפקיד וליאור התחיל תפקיד ביחידה, יחד עם צוותים צעירים יותר ביחידה, בעצם שלושת הכוחות הנוספים ועוד איזה תצפית שלקחנו איתנו והשמטנו בקרבת היד, יוצאים במספר כלי רכב, נוסעים באיזה צירים משניים כאלה שלא למשוך תשומת לב, ופורקים באיזשהו שטח יחסית שקט בתוך ביר נבלה. השעה שעה מוקדמת יחסית, מזג אוויר גם לא מאוד קר, עוד אנשים קצת מסתובבים, חושך ראשון, לא מעט כלבים בכפר, ואנחנו מתארגנים לאיזה ציר, לתנועה בתוך הכפר בציר התגנבות. בסך הכל רמת המיומנות בתנועה שקטה כזאת הייתה, היינו ברמה די טובה, למרות שנתנו משקל מאוד גדול לחשאיות של הפעולה ולרצון לא להתגלות. למשל, כי מפקד היחידה קיבל החלטה לא לקחת איתנו כלבים, כלבי תקיפה כאלה, כלבי טרור, שבגלל הטרייד-אוף הזה שבין התועלת שהם מביאים במהלך הפריצה לבית והפחתת הסיכון מהלוחמים שנכנסים ראשונים, אבל ההבנה של השמירה על החשאיות בתנועה ועל הצורך להגיע בהפתעה מוחלטת לבניין, הוא קיבל החלטה שלא לקחת כלבים, בדיעבד אנחנו חושבים שזו החלטה שגויה, אבל עם ההבנה הזאת של חשיבות ההפתעה והחשיבות שבכלל אין ערך לפעולה, אם אנחנו לא מגיעים באופן חשאי למבנה ולפתחים שלו, אז אפשר להבין את השיקולים האלה. בפועל אנחנו פורקים בנקודת הפריקה כמתוכנן, יש שם כמה אנשים שככה מגלים עניין ברכב הזה שפה, שהם רואים אותו עוצר באיזה שדה, פשוט הנהגים של הכוח עוצרים אותם ומונעים מהם לדווח על ההגעה הזאת, על הפריקה. אנחנו מתחילים להתגנב ככה בין הבתים של הכפר, בסך הכל שקט, נביחות של כלבים, התגנבות שלוקחת קצת זמן כדי שוב לשמור על החשאיות, ומגיעים לקרבת הבית, משמיטים תצפית שככה תזהיר אותנו אם יש איזושהי התעניינות או איזושהי התעוררות של המבנה עצמו, ועוברים ככה את החומה בנקודה שהיא קצת משמאל למה שרואים פה בתמונה, יש שם איזה חומת אבן ועליה איזושהי גדר טייל וקצת שיחים, הם צריכים לעבור את זה יחסית בשקט, ובעצם פה מתפצלים שלושת הכוחות, אני נפרד פה גם מהכוחות האחרים, מגיע לצד האחורי ביחס לתמונה שאנחנו רואים של המבנה, המבנה הזה בנוי על מדרון, כך שמהצד שפונה אלינו בתמונה זה שתי קומות, מהצד השני זה איזה מין קומה וחצי כזאת בגלל השיפוע של המדרון, אנחנו מציבים שם איזשהו סולם מיוחד, ובעצם כוח של בערך 15 איש, עולים בשקט לגג, ובמקביל, הכוח של, בפיקודו של ליאור לוטן, עם עוד צוות וחצי כזה מהיחידה, מגיעים לדופן, שפה היא הדופן השמאלית, ליד שני הברושים האלה שרואים, וממתינים שם, וכוח שלישי, שבו נמצא גם שחר גמן, מפקד היחידה, ובו נמצא גם ניר פורז עם הצוות שלו, או צוות בפיקודו של אמיר גנוסר, מגיעים מצד ימין של הבניין למרפסת שהיא לא נצפית פה כרגע, שמובילה לתוך איזשהו מטבחון, שממנו יש כניסה למסדרון העיקרי של המבנה בקומה השנייה. בעצם כל הכוחות מגיעים למקום, פחות או יותר על פי תכנון, גם בלוחות הזמנים המתוכננים, ועכשיו די ברור לנו פה שהמבנה סגור, בדיעבד זה היה מבנה של תושב מקומי שהוא גם אזרח ארצות הברית, והוא נמצא בכלל בחול, הזכיר את המבנה לתשתית הזאת של החמאס, המבנה לכל הסובבים אותו היה ידוע שהוא מבנה שהוא לא מאויש, וככה גם חוטפים ניסו לשמור על
החזות הזאת. התריסים היו מוגפים, יש שם תריסי מתכת כאלה מוגפים, דלתות מוגפות, דלתות ברזל כאלה, יש טיפוסיות לבתים ערבים בכפרים ביהודה ושומרון. גם כמעט לא יצא אור מהזה, לא דלף אור מהחלונות, ובעצם אנחנו נערכים לפריצה, מסתכלים ככה לראות אם יש כאן איזה סיכוי לפריצה שקטה, עם דלתות לא נעולות או דברים כאלה, מבינים שזה אטום היטב, ובעצם נערכים למה שנקרא פריצה חמה. בכל כוח יש פורץ שמצויד במטענים, בחומרי נפץ, ובעצם באופן שקט מתגנבת חוליה לדלתות עצמן, מניחה את חומרי הנפץ על איפה שנראה שיש מנעולים, מניחים גם איזשהם מין פסים כאלה של חומר נפץ, נקרא דאטה שיט, C4, שמניחים אותו במטרה שהפיצוץ ממש קורע את המתכת של הדלת. ובעצם מניחים את זה, הולכים אחורה, תופסים איזשהו זיג אחורה, ומתכוננים לפריצה עצמה. שקט מוחלט בתוך הבית, שומעים איזה נקישות קלות, אבל חוץ מזה שום דבר, שומעים את הדפיקות לב שלנו, בעצם מתחילה ספירה לאחור. סופרים לאחור שכולם, כל הכוחות מדווחים שהם מוכנים בעצם בנקודות האפס שלהם, בנקודות האחרונות לפני הפריצה החמה, ואמורים שלושת החבלנים, האנשי פיצוץ שלנו, אמורים להפעיל את המטענים בו זמנית. המטענים שהיו בזמנו זה איזה מין פצצים כאלה שהיה צריך של קבלים שנטענו בלחיצה. אני עם הכוח שלי מאחורי הזיג בחדרון מדרגות הזה שאתם רואים פה למעלה, שומע פיצוץ ורץ לכיוון הדלת של חדרון המדרגות הזה, מגיע מולו ורואה את הדלת שלמה ואת החומר נפץ מונח עליה, בדיעבד, או אני מבין שאני שמעתי פיצוץ של מישהו אחר, עוד רגע ככה מופתע מזה, ופשוט האיש חבלה שלי מושך אותי אחורה, צועק לי שזה לא המטען שלנו התפוצץ, וממש איזה שנייה אחרי זה יש פיצוץ אדיר מהדלת שלי, ממש מרגיש ככה את ההדף, את הגל הזה עובר לי ליד הפנים, אבל אני כבר מאחורי הזיג, ומיד אחרי זה אני גם שומע כבר לא מעט ירי, איזשהו צרור ועוד ירי של בודדות, רץ שוב לדלת שלנו שלמעלה שהתפוצצה, רואה שהיא באמת נקראה מהפס הזה של החומר נפץ, ויש איזו פגיעה גם באזור ששמנו את המטען העיקרי, אבל אני גם רואה שיש שם איזה שהם כמה בריחים, בריחי רוחב כאלה שהתאבטו מהפיצוץ, אבל לא נחתכו, והדלת בעצם לא נפתחת. אני מנסה עוד בכמה ביתות, וככה להכניס את היד לנסות להזיז את הבריח, שהוא גם עם איזה מנעול, לא מצליח לפתוח את זה, ומבין שיקח לנו זמן להיכנס מהפתח המקורי הזה, ומקביל שומע עוד ירי מתוך המבנה, ופשוט קופץ מהגג של המבנה לצד האחורי, זה לא כל כך גבוה כמו בחזית של המבנה, זה בעצם קומה אחת, ורץ עם עוד איזה לוחם או שניים מהכוח שלי שהצטרפו אליי, אל המרפסת בצד שניר ושחר גמן נכנסו עם הכוח שלהם, נכנס לתוך המרפסת הזאת, עובר ממנה פנים על המסדרון, מדלג מעל איזה חייל שגוררים אותו אחורה, בדיעבד אני יודע שזה ניר, לא זיהיתי אותו באותו רגע, ופשוט קופץ פנימה ונכנס לתוך המבנה, יש ירי מתוך אחד החדרים בהמשך המסדרון הזה, ואני מגיע לאזור הזה. התמונה שאני רואה באותו רגע, זה את מרבית הכוח של ניר פורז בעצם, ושל הצוות שלו ושל אמיר, אנשים פצועים שיוצאים החוצה, בריצה הראשונה שלהם, אל תוך המבנה בעצם, הם חטפו איזה צרור של יריות,
ניר מגיע ממש אל הדלת שבה מוחזק נחשון, אבל כשהוא מסתובב ונותן עוד איזה מכה לדלת, הוא חוטף כדור שנכנס לו בין שני החלקים מהצד, בין שני החלקים של האפוד מגן הקרמי שלו, ובעצם חוטף כדור בלב ונופל. איתי גרנית, מספר 2 שלו, קצין בצוות שלו, של צוות ניר, שרץ אחריו צמוד אליו, גם הוא מסתובב, חוטף כדור במותן, ונדמה להיות כדור ברגל או ביד, וגם הוא נפצע ומנסה לתת עוד איזה ביתה לדלת ונופל, וגם אנשים נוספים, סך הכל יש להם איזה 6 או 7 או 8 נפגעים מהכוח הזה, ובעצם ההתקפה הראשונית והאלמנט הפתעה הראשוני הזה של להגיע תוך שניות בודדות, הם מגיעים אבל לא מצליחים לפתוח את הדלת, ובעצם ההתקפה הזאת היא נבלמת, מה שחורץ גם בעצם את התוצאות הטרגיות של המבצע. זו התמונה שאני רואה של הרבה מאוד פצועים, אני כבר רואה גם את ליאור לוטן ש... אחרי שהוא פוצץ את הדלת הראשונה שלו, מהחזית של המבנה, הצליח לעלות למעלה בחדרון מדרגות, אבל נתקל בעוד דלת שמובילה לדירה עצמה. החדרון הזה בעצם הוא, כמו חדר מדרגות בבניין מגורים, מוביל לדלתות נוספות, וגם הדלת של הקומה עצמה נעולה. במאמץ לפתוח אותה, הוא גם יורה שם כמה יריות, ומתוך הכוח של ניר, מתוך המבנה, לא כל כך מזהה שמאיפה העיריות האלה באות, יורה חזרה, בעצם פוגע גם בדרך הדלת הזאת, בכמה אנשים, פגיעות קלות בכמה אנשים בכוח של ליאור, אבל אחרי כמה שניות ליאור והאנשים שלו מצליחים לפרוץ את הדלת הזאת, ובעצם נכנסים גם הם לחלל המרכזי, ואני מגיע קצת אחרי ששני הכוחות האלה כבר פועלים בפנים, ובאותו שלב בעצם יש שני מחבלים שסגורים יחד עם נחשון בחדר אחד במסדרון הזה, יש מחבל שנהרג מהירי של הכוח של ניר בקצה המסדרון הזה, הוא הספיק לראות כמה יריות, אבל בסך הכל תוך כדי כניסה שלהם הם ירו והרגו אותו. עכשיו, אני בא, אני נכנס פנימה, אני רואה את שחר הגמן עומד ככה יציב באמצע המסדרון, מפקד שם גם על הנותן פקודות עוד להוציא, לקרור שם את ניר, ובעצם הוא בעמידה שלו, אחרי שהוא כבר חטף שני כדורים, יש לו, הוא עומד ככה עם כדור ביד ומחזיק את הנשק ככה עם יד, עם יד אחת, וחטף גם כדור בקסדה, איזה סנטימטר מעל הגולגולת שלו, ויש לו ככה איזה חור בקסדה שהוא חובש, אבל אני רואה אותו עומד ככה יציב ולא נותן לעסק להתפרק, וזה גם מה שנותן לי ככה את הכוח, למרות הבלגן והפחד, לעבור אותו ולרוץ קדימה, להתייצב ליד הדלת. בשלב הזה נורות מדי פעם ככה כמה יריות מתוך החדר דרך הדלת החוצה, לי זה נראה שנורתה המון אש, בדיעבד אני יודע שנראו יריות ספורות, אני רואה את ליאור לוטן שעומד ליד הדלת, שיש לו חור בעצם פגיעה בחזה, באפוד הקרמי, ועוד איזה פגיעה שהוא נפצע ממנה קלות, אבל הוא ממשיך להילחם, מצטרפים אלינו שם עוד כמה קצינים, בעצם האורגניות של הכוחות כבר התפרקה בשלב הזה, ושוב, רוב הכוח של ניר פורז ואמיר גינוסר פצוע, ומטופל בחוץ, ניר עצמו מבצעים בו החייאה, מנסים לבצע בו החייאה במרפסת, איתי גרנית שמה, פצוע די קשה ומטופל שמה, 2-3 פצועים מהכוח של יור מתן, ואנחנו נשארים שמה כמה אנשים, בעיקר קצינים מול הדלת, ובשלב הזה מתחיל גם להתנהל איזשהו דו-שיח עם החוטפים בתוך החדר. אנחנו מדברים איתם בערבית, יש לנו אנשים דוברי ערבית בכוח,
שאומרים להם, תיקנו, לא יקרה לכם שום דבר, אנחנו רק רוצים את החייל דברים משנים, והם אומרים בעברית, לא אכפת לנו למות, לא אכפת לנו למות, זה מה שאני זוכר, ומה שהם אמרו בעברית, ובאיזשהו שלב, אני לא זוכר אם זה נאמר במפורש או לא, הם גם אומרים, לא אכפת לנו למות, החייל מת. ובשלב הזה שחר גם אומר לנו, אנחנו מנסים עוד לפרוץ את הדלת הזאת, אני כל פעם ככה מנסה לתת לה איזה ביתה, היא כאילו טיפה נפתחת, נוצר בה איזה סדק, אבל היא לא מספיק בשביל לפתוח אותה, וכל פעם שיש איזה ניסיון לעמוד מול הדלת ולפתוח אותה, נורים עוד כמה כדורים דרך הדלת לכיווננו, ואנחנו בעצם עומדים בצדדים שלה, אבל אחרי זמן קצר מבינים שפה צריך להתקדם הלאה, ההבנה פה שהם כבר הרגו את נחשון, אנחנו עוברים לפריצה אלימה של הדלת, מניחים איזשהו מיתן שואל כזה, מיתן על הידית והמנעול עצמו, פורצים את זה, גם זורקים רימון פנימה ונכנסים. פה ממש אני זוכר את איזה הבזק כזה, ליאור לוטה נכנס ראשון ואני אחריו, ואני זוכר עוד איזה מחבל ככה עם איזה תנועה של אקדח ביד, אבל אנחנו נכנסים, מתחילה איזושהי שריפה שם מהירי והפיצוצים בתוך החדר, ובשלב הזה אני רואה באמת את נחשון שוכב על מיטה, ממש צמודה לקיר שלאורכו עמדנו, של הדלת עצמה, היה צריך עוד לדחוף את הדלת חזק, היה עליה איזה ארון ואיזושהי כוננית כזאת, והמיטה שעליה שכב נחשון, נחשון שוכב על הגב, הרוג, הזוק בידיים עם מזיקי מתכת, הזוק ברגליים עם איזושהי שרשרת ומנעול. זהו, הרגנו שם את שני המחבלים שהיו שם, ובעצם אנחנו, למרות שברור כבר שנחשון הרוג בשלב הזה, מאיזו פגיעה באמת של ירי, מטווח מאוד קצר, אנחנו מוציאים אותו החוצה לכוח הרפואי, בינתיים גם מגיעים כוחות חילוץ נוספים ואמבולנסים נוספים, כבר האירוע רועש, מטפלים בפצועים שלנו, סורקים את המבנה כולו, יש שריפה באותו זמן שמתפתחת גם בחדר שבו היה נחשון וגם באיזשהו חדר נוסף, מתפוצץ קצת תחמושת שנשארה שם מה תחמושת של המחבלים שהיו, אבל בעצם פה הקרב עצמו מסתיים. תוך כדי זה שאנחנו מתארגנים, גם מבינים שגם ניר נהרג, בעצם מאמצי ההחייאה בו מסתיימים שלא בהצלחה, ובעצם ממשיכים שם לסרוק, לראות שלא השארנו שם ציוד, שלא נשאר אף חייל בשטח, ומתארגנים להתפנות מהמקום הזה, חזרה ליחידה. כל הקרב הזה לוקח דקות ספורות, תחושות כאלה, תקורא לזה מעורבות, מצד אחד איזה תסכול ותחושה של כישלון במשימה, אבל יש פה איזושהי תחושה מסוימת, אישית כזאת, של הקלה שלמרות התופת הזאת ברגעים האלה, אני הרגשתי שאני יצאתי מזה בחיים, זה גם לא עניין טריוויאלי בתחושות כאן. זהו, וחוזרים ליחידה, עושים במהלך מתארגנים על ציוד, תחקיר זריז, למחרת גם מגיע ברק הרמטכ"ל, ומגיע גם יצחק רבין, שהיה ראש ממשלה ושר ביטחון, לתחקר את הכוח, שומע את עיקרי הדברים, לוקח גם בפנינו, וכך אגר גם בפומבי, בתקשורת, לוקח אחריות על עצם ההחלטה, על עצם מסביר את ההחלטה שלו, לא להיכנע לדרישות של המחבלים,
אלא למצות כתפיסה, למצות כל סיכוי לפעולה צבאית, אם יש כזאת. הוא אמר שהוא הבין היטב את הסיכון, הוא השווה ככה, הוא אמר שכשהוא החליט ללכת לאנטבה בקדנציה הראשונה שלו כרמטכ"ל, כראש ממשלה, הוא הבין שהסיכון הוא עצום, אבל הוא הבין שכשיש עשרות רבות של בני ערובה, אז גם הרוב ייצאו בחיים. פה הוא אמר, הוא ידע שפה הסיכוי זה או שהוא יוצא בחיים או שהוא לא יוצא בחיים, והוא החליט לקחת את הסיכון שבפעולה הצבאית, מתוך עיקרון שלא להיכנע לאולטימטום כזה של מחבלים, ולא להזמין חטיפות נוספות, ולשמור על איזושהי תפיסה של מדינת ישראל, שכל עוד יש אפשרות אחרת, אז מממשים פעולה צבאית. באמת לקח על זה אחריות מלאה, זה לא הוריד מהתחושות הקשות שלנו, לגבי הכישלון באי חילוצו של נחשון בחיים, ובכאב על מותו של, על העובדה שניר נהרג, אבל לפחות ידענו והרגשנו את המנהיגות של רבין בצעד הזה ובאופן שבו הוא דיבר אלינו באותו תחקיר ביחידה. זהו, אחרי הכוח שלי, שוב, בגלל שהתכוננו למבצע, אז ממש לא היה לנו כל כך זמן להתעסק עם העניין הזה, מעבר להלוויה לניר, חזרנו מהר מאוד לפעילות, וכעבור שבועיים-שלושה ביצענו את המבצע שעליו עבדנו במשך חודשים ארוכים. הצוות של ניר ושל אמיר, שהם היו גם עיקר הפצועים, חלקם נשארו עוד ביחידה, הם למעשה כבר היו בשני הצוותים האלה, יצאו לחופשת שחרור שבועיים-שלושה לפני המבצע, אחרי שהם לפני המבצע חילות של נחשון, כאשר בעצם ניר והצוות שלו חוזרים מהחופשת שחרור, ברגע שהבינו שהולכת להיות פה איזושהי פעילות צבאית, והיחידה ירדה לרצועת עזה, הם פשוט קוטעים את החופשה שלהם וחוזרים להשתתף בפעילות הזאת. הצוותים האלה, שוב היה להם לא מעט פצועים, הפצועים האלה טופלו, חלקם עוד היו, חלקם נשארו בקבע תקופה מסוימת, היחידה ככה מלקקת את פצעיה, אבל ממשיכה בפעילות. כעבור, אני אפילו לא הגעתי למשפחה של וקסמן באותה שנה, רק נדמה לי שאחרי זמן ארוך פגשתי את ההורים, את הכאב שלהם, אבל גם את העוז הזה שהיה להם להמשיך בפעילות הנצחה לזכר נחשון וקסמן. היום יש לזכר נחשון בית יחד עם עמותת שלווה, שעוסק בטיפול בילדים עם מוגבלויות. כמובן שעשינו גם לא מעט תחקירים ולקחים, היה לא מעט לקחים מבצעיים ושיפורים ושינויים מאוד משמעותיים באופן הערכות לאירועים כאלה, וכל מה שקשור מהיכולות הטכנו-טקטיות ויכולות הפריצה שהשתפרו בצורה דרמטית, ובאופן שבו היחידה וצהל בכלל מתארגן לסוג כזה של אירועים, היה ברור ש הולכת להיות תקופה קשה של התמודדות, של התמודדות מול טרור, פותחו תורות לחימה ופותחו שיטות ופותחו אמצעי לחימה ששיפרו משמעותית, אבל גם הצד השני למד ולראיה בחטיפה של גלעד שליט, הוא הקפיד על חשאיות באופן שאפילו במשך שנים, למרות מאמצים אדירים שהושקעו מודיעינית בלאתר את מקומו של גלעד שליט בעזה, לא הצלחנו לזה כמערכת מודיעינית, שבקית וצבאית, ולמעשה כל מערכת
הביטחון הישראלית. פה בתמונה אנחנו רואים את ניר כשהוא היה בן שנתיים בערך, ואת אבא שלו, רב סרן מעוז פורז. באופן די מצמרר, גם מעוז פורז, שהיה טייס באלעל, נחטף, המטוס שלו נחטף בטיסה מאירופה לישראל, נדמה לי מיוון ומאיטליה לשדה התעופה לודה אז, בשנת 1968, הונחת באלג'יר, תוך כדי ניסיון החטיפה, מעוז ניסה להתנגד לחוטפים, כדור אחד שנורה לעברו הכתיא אותו, המחבל שנכנס ככה לתא הטייסים ניסה לראות כדור נוסף והיה לו מעצור, וככה חייו ניצלו. הוא היה יחד עם הנוסעים וצוות המטוס, חלק מהנוסעים וצוות המטוס, 42 יום באלג'יר, בשדה התעופה באלג'יר, חטופים. שם כן, ממשלת ישראל שראתה שאין דרך לשחרר אותם, שחררה מחבלים, והמטוס הזה חזר ארצה לצוותו ונוסעיו. מעוז פורז נהרג במלחמת יום הכיפורים, כשניר היה ילד קטן, ב-17 באוקטובר, ניר נהרג ב-14 באוקטובר, מעוז למעשה, המטוס שלו הופל, ובמשך 3 חודשים הוא היה נהדר, רק אחרי 3 חודשים, אחרי המלחמה בעצם נמצאה גופתו, והוא נקבר בבית הקברות בקריית שאול. ניר קבור, 2-3 קברים מהקבר של מעוז, המוות שלהם בהפרש של ימים אחדים, גם מביא לזה ש... עושים כל שנה ומחר יציינו אותם, ועושים בהזכרה לניר בשעה 4:45, בהזכרה למעוז בשעה 5, בכל שנה באוקטובר, זהו, והם ביחד שם בבית העלמין הצבאי. גם המשפחות גם של ניר וגם של נחשון מנציחות אותם ברוחם, בדרך של תרומה לקהילה, בדרך של שירות משמעותי. ניר מרמת השרון ובית ספר התיכון שלו, יש לו מעט פעילות לזכרו. יש הרבה מאוד שנים כשאימא שלו עוד הייתה בין החיים, ואבא המאמץ שלו והאחיות שלו והמשפחה, יחד עם היחידה ארגנו ריצת או תחרות דואטלון לזכרו עם לא מעט בני נוער מרמת השרון ואחרים, הרבה מאוד פעילויות לגיוס משמעותי לצה"ל ולתרומה לקהילה, וגם החברים והמשפחה של נחשון מנציחים אותו דרך תרומה לקהילה, מזה שנחשון עצמו היה מתנדב במד"א ועד עמותת שלווה ש... פועלת לטיפול באנשים עם מוגבלויות, עם בית לזכרו בירושלים. זה הסיפור. שוב, סיפור מנקודת המבט הסובייקטיבית שלי ברובה, עם מעט מאוד השלמות והבנות שהיו בדיעבד, ואני מבין שיש מספר שאלות, אז שירה, אני מעביר את המקל אלייך לנהל את המהלך הזה. אוקיי, אז יש, שומעים אותי? אני שומע. אוקיי. שומעים. מצוין. אז יש כמה שאלות שהגיעו אלינו בצ'אט, ואחר כך אנחנו נפתח את זה לשאלות מהקהל. השאלה הראשונה שהגיעה זה, האם תוכל להרחיב על השיקולים מאחורי ההחלטה להטיל את הפעולה על היחידה ולא על הימם? אני לא לגמרי יודע. שתי היחידות הציגו תוכניות, מי שפיקד בעצם על המבצע זה שאול מופז, לימים הרמטכ"ל, אבל אז הוא היה מפקד אוגדת יהודה ושומרון, היה בדרגת אלוף,
הרמטכ"ל סיכם עם אילן בירן, אלוף הפיקוד, שאול מופז הוא זה שמפקד בעצם על המבצע הזה ועל היחידות המשתלטות. גם סיירת מטכ"ל וגם הימ"מ הציגו לו תוכניות, והוא זה שהחליט על מבצע של היחידה, אני לא יודע בדיוק מה היו השיקולים, יכול להיות שגם העובדה שמפקד הימ"מ לא היה בארץ באותה תקופה, היה לה חלק בהחלטה הזאת, אבל זאת ההחלטה שהוחלטה, זה כבר באמת קצת... לא יודע, אני גם לא מאמין שהיה יכול להיות איזשהו שינוי בתוצאות, אבל זה גם הכל שאלות היפותטיות כבר. נכון. שאלה נוספת היא, כמה מחבלים בסך הכל היו בבית? בתוך הבית היו שלושה מחבלים. היה מחבל שבעצם היה בקצה המסדרון, נגדית למקום שממנו ניר נכנס. אותו מחבל נהרג ככה בתוך כדי ניסיון שלו לירי, בעצם על ידי הכוח הראשון שנכנס. היו שני מחבלים שעם הפיצוץ הספיקו להיכנס, לסגור את הדלת, יכול להיות שאחד מהם היה יחד עם נחשון, והשני הספיק להיכנס לאותו חדר, שניהם היו יחד עם נחשון בתוך החדר, הם גם אלה שירו בו כנראה מיד אחרי הפיצוץ והריצה פנימה של הכוח. חוץ מזה, לחוליה הזאת היה עוד סייען, שכחתי לציין את זה בסיפור, אבל מה שאנחנו ככה מגיעים בצמוד לבית, נמצאים כבר לאורך הקירות של הבית, מגיע רכב, יוצא בן אדם, בעצם אותו סייען הגיע לפתח הבית, הוא זה שהיה הקשר היחיד של החוטפים לחוץ, הביא להם אוכל ודברים אחרים. אותו סייען נעצר על ידי הרכב שלו, נעקב אחרי שהוא עזב את הבית, ונעצר על ידי שבק ויחידת דובדבן, והוא גם תוך כדי קיבלנו אישור לזה ש... נחשון חי עדיין, דקות אחדות לפני הפריצה. אז היו שלושה מחבלים בתוך הבית, היה סייע נוסף שסייע להם, והיה בעצם חוליה שבדיעבד אנחנו יודעים שגם יחיא סנואר הוביל אותה, או פיקד עליה, של תשתית בעזה, שהיא גם אותה תשתית שאחראית לחטיפתם של סוספורטס וסעדון כמה שנים לפני כן. תודה. שאלה נוספת. בדיעבד, בה גרם לכישלון המבצע, מה היה צריך להתבצע אחרת? אז ציינתי דבר אחד, אני חושב שאם ההחלטה לא לקחת כלבים שמסוגלים ככה לצאת בתחילת הכוח, אולי הם לא משנים מאוד את תוצאות המבצע, אבל בהחלט יכול להיות שתיירי הזה הראשוני שניר חטף, היה חוטף איזה כלב תקיפה כזה שרץ ומסיט את תשומת הלב של המחבל. אני חושב שבדיעבד, עוד פעם, זה חוכמה בדיעבד, ולא הייתה, זה לא יכולות שהיו מפותחות מספיק בתקופה ההיא, כניסות יותר מתוחכמות, פיצוץ של כניסה שלו דרך הדלתות עצמם וכולי, יכולים לשפר את זה. אבל זה חלק מהסיכונים ומהסיכויים שיש בצורה כזאת של מבצע, זה כחוט השערה, ופה חוט השערה היה בצד הלא נכון של התקוות שלנו. כן, אז דיברת על הדלת, ובדיוק יש פה שאלה, מה קרה עם הדלת? איך זה שהפיצוץ לא פתח אותה? מה השתבש? כשעושים פיצוץ כזה, אז בדרך כלל פיצוץ שמפוצצים, צריך לפוצץ את הכמות המינימלית שתפתח, כי יש פה גם, שוב, סיכון, בטח שמדובר על חילוץ של בני ערובה, סיכון שלפוצץ בקרבה כזאת לבן ערובה והחשש לפגוע בו. הדלת של הצוות של ניר פרץ נפרצה, הדלת למטה של הכוח של ליאור נפרצה, הדלת אצלי בכוח, בעצם קרה את הדלת, אבל היה שם איזה בתים ערבים כאלה עם דלתות מתכת, והיו בה מספר בריחים פנימיים, ובעצם החומר נפץ שקרה את הדלת, וגם חתך את אחד הבריחים, לא חתך בריח נוסף שנשאר תקוע, התאבד בפנים,
ולא הצלחנו לפתוח שם את הדלת הזאת, אבל זה חלק מהתכנון של לייצר מספר כוחות שנכנסים מספר כיוונים וגם מאפשרים גיבוי אחד של השני. אחלה, תודה. שאלה נוספת כאן, אם היו מאפשרים לך לתכנן את המבצע שוב מחדש, איזה מבצע היית מתכנן? טוב, זה מסוג החוכמות שבדיעבד. Okay. תמיד גם הדפה שלא נבחרה היא הדפה שמצליחה. אבל ברור שבדיעבד אפשר לתכנן אל מול ידיעות אחרות, ואל מול הבנה אחרת, ואל מול יכולות אחרות, אפשר לתכנן מבצע מוצלח יותר. זה נכון כמעט תמיד. אבל אני חושב שגם בתנאים שהיו, אני חושב שגם בזמן אמת, למשל ההחלטה להעדיף באופן מוחלט את החשאיות היא נכונה עקרונית, אבל היינו יכולים כן לקחת איתנו כלבים. אני חושב שרמת המיומנות הייתה מספיק טובה כדי שנצליח גם לשמור על חשאיות ועל אלמנט ההפתעה, וגם להצליח לשלב כלבי תקיפה מהוקץ בתוך הכוח. יכול להיות שמה לנו יכולות אחרות באותו זמן, אז בוודאי היינו צריכים לנסות להגיע במודיעין יותר מדויק וברור לגבי החדר עצמו, לנסות להיכנס ולהגיע למגע של אש עם המחבלים, גם דרך החלון, למרות שהיה מוגף באיזה שהם תריסי מתכת כאלה. יש היום עוד הרבה מאוד שיטות הרבה יותר מוצלחות ומתוחכמות לעשות את זה, אבל זה שוב, הכל חוכמה שבדיעבד. כן. האם הרגשתם מוכנים, האם ההכנה הייתה מספקת, או שהלכתם בידיעה מראש שיש חורים בתרחיש? זה לא תוכנית כבקשתך, בסוף היה ברור פה שיש אולטימטום לשמונה, מהמודוס אופרנדי של חוליות חמאס גם בעבר, הם בבעיה הראשונה שהם נתקלו בו, בשינוי הראשון מהתכנון, מה שהם עשו זה הרגו את החטוף שלהם, את בן הערובה שלהם. זה קרה גם כשאותה חוליה, או חוליות שקשורות אליהם, תפסו וחטפו את הספורטס בסעדון. השינוי הכי קטן, הקושי הכי קטן שהם נתקלו, הם פשוט הרגו את בני הערובה, הכביעו את גופותיהם. נדמה לי שאת סעדון, את אילן סעדון מצאו רק אחרי שנים רבות, אפילו אחרי המבצע הזה של שחרורו לניסיון שחרורו של וקסמן. ואני חושב שמבחינת רמת ההכנות, בסוף האולטימטום הזה לשמונה בערב עמד לנגד עינינו, זה השאיר לנו באמת שעות ספורות כאן להתארגן. אני חושב שבסך הכל שבק עשה פה עבודה טובה מאותו רגע שהוא הבין שהאיתור הוא ביהודה ושומרון, והמודיעין ככה טפטף אלינו, תוך כדי ההתארגנות, המשיכו לחקור את אותו סייען, והגיע מודיעין קצת יותר טוב על המבנה עצמו, אבל היכולת שלנו להקל את המודיעין הזה, היכולת לתדריך את הכוחות, היכולת להתאים את התכנון אליו, היה בסך הכל מוגבל. באותם תנאים, אני חושב שעשינו מה שאפשר, וזה לא היה מספיק טוב. אוקיי. עוד שאלה כאן זה, אני מנסה לעבור על השאלות שלא ענית להן תוך כדי. היום כבר לא שומעים על תוכניות חילוץ במקרה של חטיפה, מה דעתך על זה? אני חושב ששוב, יש כאן עיקרון שבסוף מי שמחליט עליו זה ממשלת ישראל, ובאיזה תנאים מוכנים ללכת למבצע חילוץ צבאי, אל מול היכנות או הענות לדרישות מחבלים. אני חושב שאותו עיקרון שיצחק רבין דיבר עליו, שכל עוד יש יכולת סבירה, שפה השיקולים הם שיקולים מבצעיים ושיקולים שלוקחים קברניטים ומנהיגים באיזה סיכון הם מוכנים לקחת. כל עוד יש יכולת, נכון ללכת לפעילות צבאית עם הסיכון שיש, וגם לבני הערובה וגם ללקוח המחלץ, לזה יחידות השתלטות מתאמנות ונערכות. וכשאין יכולת כזאת, אז נכנסים לתהליך של מסע ומתן, שכמו שאנחנו רואים, גם הוא לא תמיד
לא תמיד מוצלח, ויש לו את המחירים שלו. כן. איך התמודדתם עם אתגר החשיכה במהלך הקרב בתוך המבנה? בסך הכל יש שם ברמה הטקטית, יש על, על כלי הנשק, יש פנסים כאלה, ירורים שצמודים לנשק, אבל בסך הכל התנאים שם זה לא פיקניק, זה אשן ואש וצפיפות, וזה די, ומיד גם אני אומר פרצה שריפה, וזה זה, תנאים כאלה שמוסיפים לערפל הקרב במובן מובהק שלו בהיבט הזה, אבל באמת הכל לוקח מעט מאוד זמן, ואירוע עם אדרנלין גבוה, למרות שהולכים בלי התמים, אני לא יודע, אני לא שמעתי את היריות, רק אחרי יומיים התחילו לצלצל לי האוזניים, והאדרנלין וההתרגשות פה, והפחד, והדחיפה קדימה, היא זאת שמניעה את העסק, ומסתדרים גם עם חושך וגם עם כל שאר הדברים. אז אפרופו אדרנלים וכולי, יש כאן שאלה נוספת, מה מניע חיילים אמיצים כמוך לשים את עצמם בסיטואציה של סיכון כל כך גבוה? צריך לשאול מה מניע את ניר, ניר בסוף רץ שם הראשון, ואני חושב ששני דברים מניע אותו, אחד, זה היה קצת האופי שלו ככה, והוא באמת דחף קדימה, הוא ואנשים שאיתו, איתי גרנית שנדמה לי שאח שלו, שגם בחטיבת הביטחון במטריקס אולי שומע אותנו עכשיו. שני דברים מניעים. אחד, זה באמת איזה מין תחושה כזאת, שהיא יותר כללית כזאת, של, שבגללה הוא התגייס ליחידה, בגללה הוא התעקש ללכת ליחידה, למרות שאבא שלו, שהוא היה בן שקול, ואבא שלו נהרג בינקותו. והדבר השני, שאולי הוא הכי חזק, זה שיש מאחוריו איזה 14 חיילים שלו, זה כוח רציני שדוחף אותו קדימה. אני חושב שגם אותי זה מה שמניע, וגם המנהיגות, אני ממש זוכר את שחר גמן עומד שם במסדרון עם כזה יד שמוטה, עם, אחרי שהוא חטף כדור, הוא דרך אגב כמה חודשים קודם חטף גם כדור מקלצ'ניקוב ברגל במבצע ל... הבאתו של מוסטפה דיראני מהבקה בלבנון, ובכל זאת הוא עומד ככה איתן ונותן עוד כמה הנחיות, ואני אמרתי, אוקיי, אם שחר עומד פה אחרי שהוא נפצע, אני לא יכול להישאר מאחורה, ועברתי אותו, ועברתי אותו קדימה. אוקיי. שאלה נוספת היא, בדיעבד עם הנתונים מהשטח, האם ניתן היה בסיכוי סביר לחלץ, או שזה מראש mission impossible? לא, אני חושב שזה לא mission impossible, ואני חושב שההחלטה שקיבל אותה, שקיבלו אותה גם המפקדים הצבאיים פה, מופז ואילן בירן ואהוד ברק, וגם בסופו של דבר יצחק רבין, שעשר ביטחון ראש ממשלה, היא החלטה סבירה. אני חושב שהסיכונים היו ברורים, היה פה סיכוי להצליח, והיה פה גם סיכוי לא קטן להיכשל, ואני אומר, זה היה... כחוט השערה לכאן ולכאן, לצערי זה הסתיים באופן שזה הסתיים, ואיבדנו גם את ניר, בנוסף לנחשון שנרצח ממש בתחילת הפעולה ואובדן אלמנט ההפתעה. שאלה אחרונה שיש לנו כאן זה, האם נכון יותר לבנות יחידה אורגנית לחטיפות שיש לה הכל מובנה, כולל כלבים, הנדסה וכולי, או שיותר נכון לבנות כוח משולב דוק עם עוד עוקץ, יעלום, עוד קל וכולי? ואורגניות זה דבר מאוד חשוב, אבל אורגניות אפשר להשיג במבנה אורגני קבוע, ואפשר להשיג באימונים משותפים, בעבודה משותפת של כוחות, אפשר להגיע לרמת מיומנות גבוהה בדרך כזאת או בדרך אחרת, יש יתרונות לזה, יש יתרונות לזה. אני חושב שההתמחות היום של יחידת הימם במבצעי השתלטות ובכל מיני טכניקות מורכבות, יש לה חשיבות עצומה, ובסוף, בעיקר בתנאים שהם פחות צפויים, שהם יותר שונים, אז לסיירת מטכ"ל יש הרבה מאוד יתרונות כתוצאה מיכולות שהיא צוברת במוכנות שלה ובמיומנויות רב-גוניות רבות שהיא צוברת אל מול משימות אחרות שלה, ויתרונות וחסרונות לכל אחת מהיחידות האלה,
אני גם בתקופה שהייתי מח"ט ומפקד דוגדה ואלוף פיקוד בפיקוד מרכז, עבדתי גם עם יחידות כאלה וגם עם יחידות כאלה, וצריך קונשף שיש יכולות ברמה מאוד גבוהה גם בקנה מידה עולמי במדינת ישראל. יופי, ניצן, זאת הייתה השאלה האחרונה באמת, אז תודה רבה על השיתוף, היה מרתק, אני אומרת בשמי וגם בתגובות שאני מקבלת פה בצ'אט, אז תודה רבה. זהו, אנחנו נשלח לכולכם הקלטה של הוובינר הזה, תודה לכל מי שהשתתף, ותודה שוב לניצן וירון על האירוח. להתראות. תודה לכם, ו... זהו, שיהיה לנו יום...